עידו מוסרי חתם לי על היד! הגעתי לחנות פריק לאירוע מדבבים מטורף! פגשתי המון מדבבים כמו עידו מוסרי, טליה ברקאי ואבי מאיר האגדי! הגיעו המון חברים כדי לקבל חתימות על מוצרים ולתרום לארגון לתת! בחנות פריק תוכלו למצוא המון מוצרים של קלפי פוקימון ויוגיו, משחקי לוח ומשחקי תפקידים וליהנות מאווירה טובה ואנשים מדהימים! אז בואו לדיזנגוף סנטר תל אביב ואל תשכחו לבקר ב... פריק!